היי יוטיוב, היום אני אראה לכם איך מורידים פס 15, שזה פס זה קיצור של 2015, פס זה קיצור של Pro Evolution Soccer. אז בשביל זה אתם צריכים 3 דברים: uTorrent, שזה זה, את איך קוראים לזה? כן, את הקישור להורדה אני אתן לכם, אני אכתוב בתיאור למטה. זה יהיה התיאור הראשון, כאילו הקישור הראשון. אתם צריכים את התוכנה הזאת. זה יהיה הקישור השני. אוקיי. אז הדבר שני זה התוכנה הזאת, ודבר שלישי זה דפדפן אינטרנט ורשת ואינטרנט. אוקיי, אז דבר ראשון נכנסים לזה, ואז אני אכתוב לכם את הקישור של זה. אוקיי, הנה Pro Evolution Soccer. אז אני אכתוב לכם את הקישור של האתר הזה למטה. זה יהיה הקישור השלישי. אז זה ראשון, זה שני וזה שלישי. אז דבר ראשון לוחצים על torrent file, הנה, ואז לוחצים על זה, לוחצים אשר, הוא עושה לכם פה הוא עושה עכשיו, הוא טוען את זה. אז אני אתן לזה לסיים, וכדי שלא ייקח לכם סתם זמן, שהסרטון יהיה גם יותר קצר וגם שלא ייקח לכם יותר מדי זמן, כאילו, אז אני עוצר את הסרטון, וכשזה יסתיים אני אחזור אליכם. ביי, לבינתיים. אז אוקיי, עכשיו זה ממש כבר בשלבי סיום. יש לזה עוד ממש 6% בערך. הנה 3 עכשיו. אז הנה נגמר. אז אני לוחץ מקש ימני בעכבר, ולוחץ על פתח תיקייה מכילה. אוקיי? עכשיו יש 2 אפשרויות. 1, זה או שאני לוחץ מקש ימני פה על הקובץ, הולך לפתח באמצעות ולוחץ פה, או שאני פשוט הולך לפה, רגע, לזה, לפה, לוחץ על אוסף תמונה ולוחץ על הקובץ. אז אני השתמשתי בדרך הזאת, אתם יכולים כמובן להשתמש גם בדרך השנייה. לא תמיד שתיהם עובדים, אבל תנסו בשתי האפשרויות. אם הראשון לא עובד, אז השני וכל זה. אז אתם לוחצים על, אז הנה אתם רואים שיש את זה, נכון? אז אתם לוחצים מקש ימני על זה, ואז פה אתם לוחצים על הצב, לוחצים על החץ הירוק הזה, הצב, רגע, זה הצב, לא הצב, לא מעצב, רגע, נו, מה קורה? אז או שאפשר גם פה, נכון? לא עושה? מה קורה? נו,
למה הוא לא עושה לי? רגע. רק שנייה. אני אחזור אליכם כשזה יהיה זה. אוקיי, אז היה לי פתרון. תראו, לוחצים על אוסף קונן DT וירטואלי. הנה, הוא מוסיף. רגע. ועכשיו לוחצים על זה ולוחצים על הצב. הנה. או כמובן מקש ימני על זה ואז הצב. שזה אומר ככה. אז הנה, עכשיו יש לי קונן. ואני לוחץ על פתח את התיקייה להצגת הקבצים. ולוחץ על זה. סטאפ. ולוחץ על כן. אחר כך הוא טוען, אני לוחצים על אישור. אני אעצור את המוזיקה. אפשר לעשות מוזיקה שיהיה נעים, אבל אני אעצור אותה. אז פה זה איפה שהוא ישמור לכם את הקובץ ואת מה שיהיה בו. את כל השחקנים וקבוצות, לא יודע מה שתעשו. פה זה כדי לעשות אייקון בשולחן עבודה, ופה בסטארט מניו, שזה פה זה דסקטופ. סטארט מניו זה תפריט התחלה, שזה זה. אז אני פשוט אעשה רק בשולחן עבודה. נקסט ואינסטול. ייקח לזה כמובן קצת זמן, אז אני אחזור אליכם כשזה יהיה מוכן. אוקיי, אז הנה הקובץ. שנייה, אני אעשה ככה. אז בעיקרון אתם צריכים ללחוץ על זה ולעשות פיניש. אז צריך לחכות קצת זמן. רגע, הנה. פה אתם מגדירים את כל ההגדרות, את כל הדברים. איפה? כי זה במחשב, זה לא בשלט, כאילו. אז אתם עושים כל מיני דברים, כל זה. אז אחר כך יש את כל הדברים האלה. אני לא אכנס לזה עכשיו. אז זה הפתיחה. אז לוחצים על אוקיי כשמסיימים להגדיר. ואחרי זה אפשר לראות, רגע, אני אעשה את כל הדברים, אוקיי? אפשר לראות פה, איפה זה? לא, הנה. אפשר לראות פה שיש כבר את הקישור, את האייקון, אבל הוא לא עובד. רואים, אם תכנסו, לא משנה מה, באיזה דרך, הוא לא יעבוד. אז תראו מה אתם צריכים לעשות. אתם נכנסים לקונן של המחשב, נכנסים לתיקייה הזאת, מעתיקים את שלושת הדברים האלה, העתק, הולכים לשולחן העבודה, לוחצים מקש ימני על האייקון הזה. רגע, שנייה, אוקיי. לוחצים על מאפיינים, לוחצים על פתח מיקום קובץ, ופה אתם שמים הדבק, אתם שמים את זה. לי כבר, כמובן זה כבר מותקן, אז אני אעשה העתק והחלף, העתק והחלף, אז אני עושה המשך, כן, והוא מעתיק לי. יופי, ועכשיו כדי שזה הקישור הסמל בשולחן העבודה, אבל התקין שכן נכנס, כי פה זה לא נכנס. אז שכן נכנס, אני פשוט עושה לוחץ כמובן מקש ימני ועושה שלח אל ושולחן העבודה צור קיצור דרך. אז הנה, זה הקיצור דרך. זה הלא נכון, אני יכול, כאילו זה הלא טוב, אני יכול למחוק
ואני יכול לשים את זה. עכשיו תראו שזה פועל. בסדר. יתעלם. שנייה, עוד מעט. הנה, זה מתחיל. יש כמובן את כל הדברים. זה המשחק המלא. כאילו, זה חלק אולי מהמשחק, אבל זה בחינם, זה עובד די טוב. מה עוד? וזהו. יש פה, יש כל מיני דברים, הוא ייקח קצת זמן כדי שזה יתחיל לפעול וכל זה, אבל סך הכל זה כבר אמור לפעול. הנה, נגיד, לא יודע, אל שמץ אולי צ'מפיונס ליג, נגיד, איך עושים? הנה, וכן, יש את כל הקבוצות, נגיד, סלקט טים, אני אקח את, נגיד, ריאל מדריד למשל, אני הולך לליגה הזאת, למעלה, למטה, אוקיי? ועושים את כל זה, ושמעתי חדשות משמחות. טוב, אז ביי ונתראה במדריך הבא. כן, ועוד משהו, אם אתם צריכים עזרה, אם משהו קרה לכם בהתקנה, אז כמובן שאני יכול לעזור לכם, תכתבו לי בתגובות, וזהו, כל הדברים, כאילו אני אנסה לעזור לכם, אולי בסרטון חדש, אולי אני אכתוב בתגובות, אבל בקיצור, תעשו רק שקשור להתקנה, כי במשחק אני לא מי יודע מה, כאילו לא הרבה זמן בזה, רק אתמול נראה לי, או אתמול או שלשום התחלתי, הורדתי לפני הרבה, כאילו לפני יותר זמן, אולי 4 ימים, אולי שלשום, אבל אל תשאלו אותי דברים בקשר למשחק, כי אני ממש, אבל ממש לא, אף פעם לא אפילו, לא יודע. בקיצור, אל תשאלו אותי, אוקיי? אז ביי. רגע. אוקיי, ביי.